שלום וברכה, מסכת ברכות, דף נ"ה עמוד א'. נתחיל שלוש שורות בסוף העמוד הקודם. ואמר רב יהודה, שלושה דברים המעריך בהם מעריכים ימיו ושנותיו של אדם, שראוי להעריך בהם, והם גם מעריכים את ימיו של אדם. המעריך בתפילתו, והמעריך על שולחנו, הגמרא תסביר מה המיוחד בלהעריך בארוחה, והמעריך בבית הכיסא. שואלת הגמרא, והמעריך בתפילתו מעליות היא? ואמר הבכייה ברבה, אמר רבי יוחנן, כל המעריך בתפילתו הוא מעיין בה, סוף בא לידי כאב לב, שנאמר תוחלת ממושכה מחלה לב. אתה אמרת שלהעריך בתפילה זה מעליותה, זה מעלה גדולה. פה כתוב שמי שמעריך בתפילתו הוא מעיין בה, רש"י מסביר מעיין בה, הכוונה היא אומר בליבו שתעשה בקשתו לפי שהתפלל בכוונה. התפללתי בכוונה, עכשיו אני מצפה שהתפילה תתקיים. ועל זה נאמר תוחלת ממושכה מחלה לב, זה גורם למחלת לב, מי שיש לו תוחלת מחכה הרבה. ואמר רבי יצחק, שלושה דברים מזכירים הבנותיו של אדם, ואלו הם קיר נטוי, שעת הסכנה, כשיש עליו קיר נטוי, עכשיו בודקים אותו האם הוא ראוי להינצל או לא, עיון תפילה, בדיוק העיון הזה שאדם מחכה שתתקיים בקשתו, הוא מוסר, ואז שואלים בשמיים האם הוא כל כך ראוי שבקשתו תעשה, הוא מוסר דין על חברו בשמיים, לשמיים. זאת אומרת, מסביר רש"י במסכת ראש השנה, שאומרים כלום ראוי שיענש על חברו, האדם אומר, ישפוט השם ביני וביניך למשל. האם באמת אתה כל כך ראוי שחברך יענש על ידך? אומרת הגמרא, לא קשיא. באמת להעריך בתפילה סתם זאת מעלה גדולה. להעריך ולעיין זה לא טוב. הדה מעיין בה, הדה לא מעיין בה. אומרת הגמרא, אז איך יביד, מה יעשה? דמפיש ברחמי, מה הוא עושה? הוא מרבה ברחמים. לא הכוונה כאן שהוא מחכה שתתפלתו תתקיים, אלא הוא רק מעריך ומתפלל עוד ועוד. והמעריך על שולחנו, מה מעלה במי שמעריך בסעודתו? דילמה, אתי עניה, ויעיב לי שמה יבוא אני, ויביא לו גם לאכול. דכתיב, המזבח עץ שלוש אמות. וכתיב, וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. פסוקים ביחזקאל, ששם מתחילים במזבח, ומיד אחרי זה על אותו מזבח, קורא לו הנביא שולחן. שואלת הגמרא, פתח במזבח, סיים בשולחן? רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוויו, כל זמן שבית המקדש קיים, מזבח מכפר על ישראל. ועכשיו שולחנו של אדם מכפר עליו, כיוון שהוא נותן צדקה וחסד מהשולחן שלו אל העניים, השולחן הוא כמו מזבח, והוא זה שמכפר על האדם. והמעריך בבית הכיסא, הדבר השלישי, מעליות היא שואלת הגמרא, והתניה, עשרה דברים מבין את האדם לידי תחתוניות, סוג של מחלה. האוכל עלי קנים, ועלי גפנים ולולבי גפנים ומורגי בהמה, רש"י אומר מורגי בהמה, הכוונה היא כל איבר, כל בשר בבהמה שהוא מחורר כמו מורג חרוץ. רש"י אומר שזה למשל החך, הלשון, הקרס הפנימי ובית הכוסות, כל האיברים הללו, כל החלקים הללו הם לא טובים לגוף. ושדרו של דג, ודג מליח שאינו מבושל כל צורכו, והשוטה שמרי יין, והמקנח בסיד ובחרסית. מקנח בבית הכיסא, בסיד בחרסית. והמקנח בצרור שקינח בו חברו. ויש אומרים, אף התולה עצמו בבית הכיסא יותר מדי. תולה עצמו, הכוונה היא צורת הישיבה שלו, מסביר רש"י, שאינו יושב אלא על ברכיו. מתוך כך נקביו נפתחים יותר מדי, ממילא זה גורם לו לתחתוניות, גורם לו למחלה בחלק התחתון של גופו. אומרת הגמרא, ואז כתוב כאן שלא להעריך בבית הכיסא. אומרת הגמרא, לא קשיא. הדמעריך ותלי, הדמעריך ולא תלי. אם צורת הישיבה שלו לא פוגעת, ממילא הוא יכול להעריך בבית הכיסא, והדבר הזה טוב. אם הוא תולה ויושב, שיושב על ברכיו, זה דבר שמזיק לגופו. כי הדה אמרה לי, היי מטרוניתא לרבי יהודה בר אילאי. אמרה לה, אמרה, אותה שרה לרבי יהודה בר אילאי, פניך דומים למגדלי חזירים ולמלווי בריבית. אתה כל כך מדושן, אתה נראה כל כך בריא, כמו מי שלא עובד, מגדלי חזירים ומלווי בריבית, לא עובדים קשה ומתפרנסים מצוין. תגיד לי, זה מה שאתה עושה? אמר לי, הימנותא, באמונה, לדידי תרוויו אסירן, לי אסור גם לגדל חזירים וגם להלוות בריבית. אז איך אני נראה כל כך מדושן? אלא 24 בית הכיסא איקה מאושפיזי לבית מדרש, המייחן שאני משתכן לבית המדרש, יש 24 בתי כיסא. דחייזלינה, בדיקנה נפשי בכולו, ואני עושה בכולם את צרכיי, אני בודק את עצמי בכולם, על מנת שאני אהיה בריא ומרוקן, אומרת הגמרא, זה מעלה גדולה וזה גורם לאדם לראות בריא.
ואמר רב יהודה, שלושה דברים מקצרים ימיו ושנותיו של אדם. מי שנותנים לו ספר תורה לקרות ואינו קורא, כוס של ברכה לברך ואינו מברך, והמנהיג עצמו ברבנות. עכשיו הגמרא מפרטת כל אחד מהם. ספר תורה לקרות ואינו קורא דכתיב, כי הוא חייך ואורך ימיך. כוס של ברכה לברך והוא מסרב ואינו מברך, דכתיב הברכה מברכך. ואילו אם אתה מברך, אז אתה מבורך. ככה זה דו צדדי. והמנהיג עצמו ברבנות, אמר רבי חמא בר חנינא, מפני מה מת יוסף קודם לאחיו? מפני שהנהיג עצמו ברבנות. ואמר רב יהודה אמר רב, שלושה צריכים רחמים, מלך טוב, שנה טובה וחלום טוב. אלה שלושה דברים שצריך עליהם רחמים מיוחדים. מלך טוב דכתיב, פלגי מים, לב מלך ביד השם. כיוון שזה ביד השם, אפשר לבקש ממנו רחמים, והוא יכול לדאוג שיהיה מלך טוב. שנה טובה, דכתיב תמיד עיני השם אלוקיך הבא, מראשית השנה ועד אחרית שנה. זה תלוי גם בשנה עצמה, ראשית עד אחרית, אומרת הגמרא, שנה טובה צריך להתפלל אליה במיוחד. חלום טוב, אומרת הגמרא, דכתיב ותחלימני ותחייני והחייני. אמר רבי יוחנן, שלושה דברים מכריז עליהם הקדוש ברוך הוא בעצמו, ואלו הן רעב וסובע ופרנס טוב. עליהם הקדוש ברוך הוא מכריז בעצמו. רעב דכתיב כי קרא השם לרעב, סובע דכתיב וקראתי לדגן והרביתי אותו, פרנס טוב דכתיב, התיקון כאן הוא וידבר השם אל משה לאמור, ראה קראתי בשם בצלאל. זאת אומרת, הוא זה שקורא והוא זה שממנה את הפרנס על הציבור. אמר רבי יצחק, אין מעמידים פרנס על הציבור, אלא אם כן נמלכים בציבור. שנאמר, ראו קרא השם בשם בצלאל. כשמשה אומר לבני ישראל, ראו, הוא מתכוון להגיד להם, האם הוא מרוצה לכם, האם הוא מקובל עליכם. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, הגון עליך בצלאל? אמר לו, ריבונו של עולם, אם לפניך הגון, לפניי כלו, כל שכן, אתה שואל אותי אם הוא הגון, אם אתה בוחר בו? אמר לו, אף על פי כן, לך אמור להם. הלך ואמר להם לישראל, הגון עליכם בצלאל? אמרו לו, אם לפני הקדוש ברוך הוא, לפניך הוא הגון, לפנינו לו, כל שכן, אנחנו ודאי מסכימים, אם הקדוש ברוך הוא ואתה מסכימים. אמר רבי שמעון בר נחמני, אמר רבי יונתן, בצלאל על שם חוכמתו נקרא, בצלאל, בצלאל, נקרא כך על שם חוכמתו. מה הייתה חוכמתו המיוחדת? בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור לו לבצלאל, עשה לי משכן, ארון וכלים. בסדר הזה, קודם כל תבנה את הבית, את המשכן, אחרי זה תכניס את הארון ואת הכלים. הלך משה והפך, ואמר לו, עשה ארון, כלים, ורק בסוף את הבית, את המשכן. אמר לו משה רבינו, מנהגו של עולם, אדם בונה בית, ואחר כך מכניס לתוכו כלים. ואתה אומר לי, ואתה אומר, עשה לי ארון וכלים, ורק את הבית בסוף ומשכן, כלים שאני עושה לאיך נכניסם. שמה כך אמר לך הקדוש ברוך הוא, עשה משכן, ארון וכלים. אמר לו משה, שמה בצל אל היית וידעת, אתה כל כך צודק וחכם, האם היית בצלאל ושמעת את מה שהקדוש ברוך הוא אמר לי? אמר רב יהודה, אמר רב, יודע היה בצלאל לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. הוא זה שבונה את המשכן, וזה אותם האותיות שבהם נברא העולם. כתיב האחר וימלא אותו רוח אלוהים בחוכמה, בתבונה ובדעת. וכתיב התם לגבי בריאת העולם, השם בחוכמה יסד הארץ, כונן שמיים בתבונה, וכתיב בדעתו תהומות נבקעו. חוכמה, בינה ודעת הם הכלים שבהם נברא העולם, והם הכלים שבהם נברא המשכן. אמר רבי יוחנן, אין הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה, אלא למי שיש בו חוכמה, שנאמר, יהב חוכמתה לחכמים, ומן דעה לידי בינה. חוכמה לחכמים, בינה לידי בינה. שמע רב תחליפה בר מערבה, ואמר כמי דרבי אבאו, אמר לי, אתו מהתה מתניתולה, אתם למדתם את זה משם? ענן למדנו את זה מפסוק אחר, ענן מהחה מתנינן דכתיב, ובלב כל חכם לב, נתתי חוכמה, גם כן לגבי עשיית המשכן, בלב כל חכם לב, נתתי חוכמה. אמר רב חיסדה, כל חלום ולא תבות, תבות זה תענית, כל חלום שהוא, אפשר לתרץ אותו, אפשר לפתור אותו טוב, אבל חלום שנעשה בעת הענית הוא גרוע מאוד, ועדיף שלא לחלום אותו. ואמר רב חיסדא, חלמא דלא מאפשר, כי איגרת דלא מקריא. הגמרא כאן הולכת לעסוק באריכות רבה בענייני חלומות. רב חיסדא אמר, חלמא דלא מאפשר, זאת אומרת חלום שלא, אין לו פשר, כי איגרת דלא מקריא, זאת אומרת כמו איגרת שאתה לא קורא, ממילא אתה לא יכול להיות מוטרד ממנו, לא לשמחה ולא לעצב, כי אתה לא יודע מה הוא אומר.
עוד מעט הגמרא תשתמש במשפט הזה, בהקשר הזה, בסיפור. ואמר רב חסדא, לא חל מטבע מקיים כולה, לא חלום טוב מתקיים כולו, ולא חל מבישה מקיים כולה, וגם חלום רע, גם הוא לא מתקיים כולו. ואמר רב חסדא, חל מבישה עדיף מחל מטבע. חלום רע עדיף מחלום טוב. למה? אומר רש"י, הוא זה שמביא את האדם לידי תשובה. ואמר רב חסדא, חל מבישה עציבותי מסתייה. חל מטבע, חדוויה מסתייה. את החלום הרע, כשאדם כל כך עצוב ממנו, זה כבר מספיק והוא לא יתגשם, כמו חלום טוב, שאדם כל כך שמח ממנו, שהשמחה הזאת היא מספיקה, וגם החלום הטוב לא יתגשם. אמר רב יוסף, חל מטבע, אפילו לדידי, רב יוסף היה עיוור, אז הוא אומר שחלום טוב, אפילו בשבילי, בדיחותי מפקחלי, הבדיחותה והשמחה שהוא גורם, הוא מספיק, והוא לא יתגשם בפועל. ואמר רב חסדא, חל מבישה קשה מנגדה. חלום רע קשה יותר ממלכות. שנאמר, והאלוהים עשה שיראו מלפניו. מה הוא עשה שיראו מלפניו? ואמר רבא בבר חנה, אמר רבי יוחנן, זה חלום רע. כך הקדוש ברוך הוא גורם שיראו מלפניו. אומרת הגמרא, פסוק בירמיהו, הנביא אשר איתו חלום יספר חלום, ואשר דברי איתו ידבר דברי אמת. מה לתבן את הבר? נאום השם. שואלת הגמרא, מה העניין בר ותבן אצל חלום? מה הקשר בין בר ותבן לחלום שבו עסוק הפסוק והנביא לגבי חלום של נבואה? אלא אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, כשם שאי אפשר לבר בלא תבן, כך אי אפשר לחלום בלא דברים בטלים. הבר יש בו תמיד תבן שהוא לא ניתן לאכילה, כך לחלום תמיד יש בו דברים בטלים שלא יתקיימו. אמר רבי ברכיה, חלום, אף על פי שמקצתו מתקיים, כולו אינו מתקיים. אפילו שהתקיים מקצתו, לא אומר שהתקיים כולו. למה? מנהלן מיוסף. דכתיב, הנה השמש והירח, ואחד עשר כוכבים. מי זה השמש והירח? זה אביו ואימו. אומרת הגמרא, והאישה אתה, אימי לא הבד, ואותה שער, ירחל, לא הייתה בחיים, לכן לא יכול להיות שהתקיים כולו. אמר רבי לוי, לעולם יצפה אדם לחלום טוב עד כף בית שנה. אם אדם חלם איזה חלום טוב, יכול לחכות עוד 22 שנה עד שיתגשם. אבל זה המקסימום. מאיפה יודעים? מנהלן יוסף. נכתיב אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה. את החלומות שלו שכולם משתחווים לו, הוא חולם כשהוא בגיל 17. עכשיו, אחרי כמה זמן הם התגשמו, התקיימו, אוכתי ויוסף בן 30 שנה בעומדו לפני פרעה. הרי שהוא נהיה משנה למלך, הוא בן 30. יש מ-30 עד שהם משתחווים לו, עוברים עוד, בוא נראה, עוד לפחות 9 שנים, אומרת הגמרא. מין 17 תלתים כמה הוות לצרי, מ-17 עד 30, 13 שנה עברו. שב דסובה ותרתי דקפנה. מ-17 עד 30 עברו 13 שנה. מ-30 עד שהם משתחווים לו, עד שאביו יורד ומשתחווה לו, עוברים 9 שנים. איך אנחנו יודעים? 7 שנים של הסבה ועוד 2 שנים של הרעב. אביו יורד 2 שנים הרעב בארץ. זאת אומרת, מ-17 ועד 39 זה בדיוק 22 שנה. אומרת הגמרא, 22 שנה צפה שיתגשם החלום הטוב. אמר רב הונא לאדם, אמר רב הונא, לאדם טוב אין מראים לו חלום טוב, ולאדם רע אין מראים לו חלום רע. אומרת הגמרא, תניא נמי אחי, כל שנותיו של דוד לא ראה חלום טוב, וכל שנותיו של אחיתופל לא ראה חלום רע. שואלת הגמרא, והכתיב, לא תאונה אליך רעה, ואמר רב חסדא, אמר רב ירמיה בר אבא, שלא יבהילוך לא חלומות רעים ולא הרהורים רעים, ונגע לא יקרב בו עליך, שלא תמצא אשתך ספק נידה בשעה שאתה בא מן הדרך. זאת אומרת, אתה אומר ככה, אתה אומר שלדוד לא הראו חלום טוב, זה אומר שהראו לו חלום רע, אבל כתוב מפורש של האדם צדיק, לא תאונה אליך רעה, לא תראה חלומות רעים. אומרת הגמרא, אלא איהו לא חז אלי. אחרין היחז אולי, זה לא שהוא רואה חלומות רעים, זה אחרים רואים עליו חלומות רעים, אבל הוא בעצם, לכאורה, אומרת הגמרא, לא רואה שום חלום. אומרת הגמרא, וכי לא חזאי ומעליותאי, זה טוב שאדם לא חולם כלום. ואמר רבי זעירא, כל הלן 7 ימים, מי שיושן 7 ימים, בלא חלום נקרא רע, שנאמר, וסווה, זה הפסוק, ילין, בל ייפקד רע, אל תקרא סווה, אלא 7, מי ש7 ימים לא פקדו אותו, לא גרמו לו לחלום משהו, זה סימן לא טוב. אלא אחי כאמר, דחזה ולא יודע מהי חזה, אמנם הוא חולם בלילה, אבל הוא לא יודע בבוקר מה הוא חלם, והוא לא זוכר את חלומו.
אמר רב הונא בר עמי, אמר רבי פדת, אמר רבי יוחנן, הרואה חלום ונפשו עגומה עליו, הוא מתוסכל מהחלום, קשה לו עם החלום הזה, מה יעשה? ילך ויפטרנו בפני שלושה. שואלת הגמרא, יפטרנו בפני שלושה, הכוונה יקים בית דין כזה ויפטור את החלום לטוב. אומרת הגמרא, שיפטרנו, ואמר רב חסדא, חלמא דלא מפשיא כי גרתא דלא מקריא. אם הוא לא יודע בכלל על מה החלום והאם הוא טוב או רע, אומרת הגמרא, אז לא צריך לפטור אותו, הרי זה כמו איגרת שלא קראו אותה, לא קראו, אז מה אתה מוטרד ממנה? אלא אימה יטיבנו בפני שלושה, הוא יודע שהחלום הוא מבחינתו הוא חלום לא טוב, ולכן הוא יטיבנו, יעשה אותו לטוב בפני שלושה. מה יעשה? ליתי תלתה, יביא שלושה אנשים, ולימלאו חלמה תבה חזאי, ויגיד להם חלום טוב ראיתי. ולימו לי, והם יגידו לו, הנח תבה הוא, ותבה לי הווי, רחמנה לשוויה לתב, לשוויה לתב, זאת אומרת, הוא טוב, כן, החלום טוב, וירחמנה יעשה אותו לטוב. שבע זינין לגזרו הלך מן שמיה דליאבי תבה. שבע פעמים יגזרו עליך מן שמיה שהחלום הזה יהיה, שיהיה טוב. והאבי התבה ולימו ג' הפוכות וג' גדויות ושלוש שלומות. צריכים להגיד פסוקים שעוסקים גם בהיפוך מרעה לטובה, גם בבדיה וגם בשלום. איזה פסוקים? שלוש הפוכות, הפכת מספדי למחולי, פיתחת סקי ותעזרני שמחה, אז תשמח בתולה במחול ובחורים וזקנים יחדיו, והפכתי אבלם לססון. פסוק שלישי, ולא עבר השם אלוהיך לשמוע אל בלעם, ויהפוך לך את הכללה לברכה. שלוש בדויות מה זה? פדה בשלום נפשי מקרב לי, כי ברבים היו עמדי, ובדויי השם ישובון, ויאמר העם אל שאול יונתן ימות אשר עשה ישועה, שם הם הופכים, כן, את הדין של יונתן. שלוש שלמה עוד הכתיב, בורני שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם רופאתיו, ורוח לבשה את המסע, המשך הפסוק שם, כן, השלישים לך דוד ועמך בן ישי, שלום שלום לך ושלום לעוזריך, שם גם כן מופיעה מילה שלום, והפסוק האחרון, ואמרתם כל לחי ואתה שלום וביתך שלום. עמי מר ומרזות, רב ורב אשי, הוויית ויבעד עד עדי, שלושתם ישבו ביחד, אמרי כל אחד ואחד מינן, כל אחד ואחד מאיתנו, לי ממילתא דלא שמיע לי לחרב, וכל אחד יגיד דבר מחודש שחברו לא יודע אותו. פתח אחד מיניים, אנחנו לא יודעים מי, אבל אחד מהם פתח ואמר, היימן דחזה חלמה ולא ידע מהי חזה, מי שראה חלום ולא יודע מה הוא ראה, כנראה רעה ויש לו עוד הרגשה מאוד רעה מהחלום הזה. ליקום קמי כהנה בעידנה דפרסי ידעו, יקום לפני הכהנים בשעה שהם פורסים לידיהם, ליקום הכוונה יעמוד לפניהם, ולימה אחי ויגיד כך, ריבונו של עולם, אני שלך וחלומותיי שלך. חלום חלמתי ואיני יודע מהו. בין שחלמתי אני לעצמי ובין שחלמו לי חבריי, ובין שחלמתי על אחרים, אם טובים הם, חזקם ואמצם כחלומותיו של יוסף, ואם צריכים רפואה, רפאם כמי מרה על ידי משה רבנו, וכמריה מצרעתה, וכחזקיה ומחוליו, וכמי יריחו על ידי אלישע, וכשם שהפכת כלילת בלעם הרשע לברכה, כנפוך כל חלומותיי עליי לטובה, ומסיים בהדה כהני דעני ציבור אמן, יסיים עם הכהנים כדי שהציבור יענה אמן גם על תפילתו על החלום. ואי לא, אם לא הספיק או לא אמר את זה בשעת הברכת כהנים, לימה אחרי אחי, אדיר במרום, שוכן בגבורה, אתה שלום ושמך שלום, יהי רצון לפניך שתשים עלינו שלום. פתח אידך ואמר, מה השני אמר להם, דבר שהם לא ידעו, היימן דעי למטה ודחיל מעין הבישה, מי שנכנס לעיר ופוחד מעין הרע. לינקוד זיקפה דיד עדי מיני ביד עדי שמאלי, ייקח את אגודל ימינו ביד שמאלו ואת אגודל שמאלו ביד ימינו בצורה כזאת, ומה יגיד? אומרת הגמרא, שוב אני קורא, לינקוד זיקפה דיד עדי ימינה ביד עדי שמאלה וזיקפה דאגודל של יד שמאל ביד ימין, ולימה אחי ויגיד כך, אנה פלוני בר פלוני מזערה דיוסף קעתינה, אני באתי מזרע יוסף, שדלו שלטה ביין הבישה, שלא שולטת בו עין הרע, שנאמר, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, אל תקרא עלי עין, אלא עולי עין, הוא עולה על עין הרע, והיא לא שולטת בו. רבי יוסף ברבי חנינה אמר מאחה, מאיפה יודעים שאין בו עין הרע? דכתיב, או כתוב, ויגדגו לרוב בקרב הארץ. מה דגים שבים המים מכסים עליהם, ואין עין הרע שולטת בהם? אף זרו של יוסף, אין עין רעה שולטת בהם. וידחיל מעין הבישה, ואם הוא פוחד מעין הבישה, דילי של עצמו, לכזי אתרפה דינחירי דיסמאלי. יסתכל על דופן הנחיר השמאלי של אפו.
פתח ידח ואמר, האחרון פתח ואמר, היימן דחליש, מי שחולה, יום הקמה, לא לגלש, יום ראשון שלא יגלה שהוא חולה. למה? כי היחיד לא להתרמז עלי, אם הוא יגיד לכולם שהוא חולה, בסוף באמת הוא יהיה חולה ברצינות, ולכן עדיף שיום ראשון, אולי זה יעבור. מכאן ואילך לגלה, למה? מכאן ואילך יגלה. כמו רבה, כי הדה רבה, כי אבי חליש, כשרבה היה חולה, יום הקמה לא מגלה, לא היה מגלה שהוא חולה. מכאן ואילך, אמר לי לשמי, היה אומר לשמשו, מהיום השני שהוא היה חולה ואילך, אחריז, פוק אחריז, תצב ותחריז, רבה חלש, רבה חולה. מן דרחם לי, ליבה אליי רחמי, מי שאוהב אותי, יבקש עליי רחמים. ומן דסני לי, מי ששונא אותי, לכדי לי, ישמח שאני חולה. ואז מה יקרה? אוכתיב, בנפול אויביך אל תשמח, ובקושלו על יגיע ליבך, פן יראה השם ורע בעיניו, והשיב מעליו אפו. אם הוא ישמח לידי, ישמח לזה שאני חולה, הקדוש ברוך הוא ירחם עליי וירפא אותי. שמואל, כי אב אחד זכר מבישה, כששמואל היה רואה חלום רע, אמר, וחלומות השב ידברו. הוא היה אומר מיד, חלומות שב ידברו. כי אב אחד זכר מטר, אבל כשהיה רואה חלום טוב, אמר, וכי חלומות שב ידברו? והכתיב בחלום הדבר בו. חלום זה דבר חשוב, כשזה חלום טוב הוא חשוב. כשזה חלום רע, חלומות שב ידברו. רב הרמי, כתיב בחלום הדבר בו, וכתיב החלומות השב ידברו, אז חלום זה דבר טוב או חלום דבר רע? הוא אומר, מה לא קשיא, כאן על ידי מלאך שזה ודאי טוב, כאן על ידי שד שזה רע. אמר רב ביזנא בר זבדא, אמר רב עקיבא, אמר רב פנדא, אמר רב נחום, אמר רב בירי, משום זקן אחד, ומנו רבי בנה, 24 פותרי חלומות היו בירושלים. זה היה סוג של תעסוקה. פעם אחת חלמתי חלום, והלכתי אצל כולם, ומה שפתר לי זה, לא פתר לי זה. 24 פתרונות שולים לחלום אחד. וכולם נתקיימו בי. כל הפתרונות של כל ה-24 אנשים נתקיימו בו. לקיים מה שנאמר, כל החלומות הולכים אחר הפה. אחר הפתרון שלהם, הם מתגשמים. שואל לגמרי, אתו כל החלומות הולכים אחר הפה? קראו, מה זה, מה זה דכתיב? זאת מיניים? כן, הוא אומר, זה היה נשמע כאילו זה פסוק, כל שנאמר, כל החלומות הולכים אחר הפה, אבל זה לא פסוק בשום מקום, אז מה עושים עם זה? הוא אומר את הגמרא, אין, זה כן פסוק, כדרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר, מניין שכל החלומות הולכים אחר הפה, שנאמר, ויהי כאשר פתר לנו, כן היה, בדיוק כמו שהוא אמר, ככה נעשה. זה בעצם כי החלומות הולכים אחר הפתרון שלהם. אמר רב, והוא דה מפשר למען חלמי, אבל זה חייב להיות דומה לחלום כמובן, זה לא יכול להיות מנותק לחלוטין, שנאמר, איש כחלומו פתר. אומרת הגמרא, ויה שר האופים כי טוב פתר. איך הוא ידע שהוא פתר טוב? אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, מלמד שכל אחד ואחד הראהו חלומו ופתרון חלומו של חברו. כל אחד ידע על החלום של השני כנראה, והוא הבין שאם הוא פותר נכון, זה בדיוק כמו החלום שהשני חלם. לכן הוא ידע שהוא פתר טוב. אמר רבי יוחנן, השכים ונפל לו פסוק לתוך פיו. הרי זו נבואה קטנה. אם פתאום כשהוא קם, עולה לו איזה פסוק, זאת נבואה קטנה. ואמר רבי יוחנן, ג' חלומות מתקיימים. חלום של שחרית, חלום שאדם חולם בשעת השחרית, חלום שחלם לו חברו עליו, וחלום שנפטר בתוך חלום, שהפתרון מצוי בתוך החלום עצמו. ויש אומר, אף חלום שנשנה, שהוא חוזר כמה פעמים, שנאמר, ואל ישנות החלום, או אפילו פעמיים, זה מראה על חלום אמיתי. אמר רבי שמעון בר נחמן, אמר רבי יונתן, אין מרים לו לאדם אלא מרורי ליבו, שנאמר, כפי שאומר, כן, דניאל שם, למלך, לנבוכדנצר, אנט מלכה רעיונחן משכבך סליקו. את חשבת כל הזמן על משכבך, על הדברים האלה, בסוף חלמת אותם, ובית עם המאחה ורעיוני לבבך תינדה, כן, ורעיוני לבבך את מחשבות לבך תדע. אמר רבה, תדע דלו מחבו ללאיניש, רב המוכיח את זה, מאיפה הוא מוכיח את זה? תראה, בחלום אדם לא רואה, לא מחבו ללאיניש, לא דיק לדדה, אבל הוא לא רואה דקל של זהב, ולא פיל לדעי בקוף הדמרתה, ולא פיל שעובר בחור המחת. זאת אומרת, אדם לא חושב את זה, אז הוא לא חולם את זה. אדם חולם בדרך כלל על דברים שהוא חושב. עד כאן.